שיעור כמובן, שיעור הבא, א' אלול. אורות הקודש ב' שין למתת. כשאנחנו אומרים שהאדם לא לבד הוא, לא לבד שהוא מושפע מעולם כולו, אלא הוא משפיע עליו. העולם, האדם מושפע על ידי העולם החומרי, הרוחני, הביולוגי, הפיזיולוגי, הפסיכולוגי, הפוליטי, הסוציולוגי. הוא מושפע על ידי הסביבה, על ידי העולם. זה נכון, זה כולם מסכימים, כולם מבינים, יש אפילו מתעקשים. בגלל זה לשלול ממנו את הבחירה החופשית לא נכון. הוא מושפע על ידי העולם כולו, אבל לא נקבע על ידי העולם כולו. זה לא אותו דבר להיות מושפע ולהיות נקבע. אבל פה החידוש הוא, אלא הוא משפיע עליו, על כל העולם. מה זה כל העולם? כל העולם זה כל העולם, כל ההוויה, כל האנשים, כל היצורים, כל הדומם, סורר, חי, מדבר, כל הכוכבים, כל המלאכים. הוא משפיע על הכל, והשפעתו היא השפעה כבירה, עצמית, לא בעקיפין. שבגלל שאני, אני יודע מה, עזרתי לך, דחפתי אותך, ארגנתי. לא, עצמי, מעצם אישיותו, הוא משפיע על הכל. כללית ורוחנית, חיובית, כללית. ומה זה כללית? זה ההפך של חלקית. כלומר, לא רק עוד ההשפעה החלקית, שאנו רואים שאדם מכריח כוחות הטבע להשתמש לרצונו. אני עושה שולחן, אני עושה חשמל, אני עושה זה, מים, אני שולט על חוקי הטבע. מה שאני שולט, אני שולט, לא שולט, לא שולט, משתלט גם מה שאפשר, ורודו על דגת הים, זה הרמב"ן, נצטווה. לחפור, לעשות, להוציא מחצבים, לתקן את העולם, כמה שאפשר. זה, כולנו מסכימים שזה קיים. אבל לא על זה מדובר. זה לא כללי. זה חלקי. זה לא רוחני. זה מעשי. זה לא חיובי. זה יכול להיות טוב, יכול להיות לא טוב. זה לא עצמי. זה טכני, פרקטי, אמצעיתי, מכשירי. הקיטור, האש, המים, החשמל, וכאלה עושים דברו. כי כל זה הוא רק בחלק מוגבל ושטחי. אז הדלקת פה חשמל, אז יש פה חשמל. הבאת פה כוס מים, יש פה כוס מים. יפה מאוד. אבל זה לא כל ההוויה. זה כל, לא כל חטיבת דצרם דומם צומח חיים מדבר.
זה לא כל העולמות וכל העולמים וכל המלאכים. זה נכון כל זה, אבל אנחנו אומרים יותר מזה, כי אם העצמיות אשר לעולם יש עצמיות. מה זה עצמיות? נשמה. לעולם יש נשמה ולאדם יש נשמה. בשורה השלישית, השפעה כבירה עצמית, ובשורה השלישית עצמיות אשר לעולם. העצמי, וגם שתי שורות לפני סף יקסף, מזיגה עצמית. כלומר, עצמיות האדם משפיע לך. חז"ל אומרים, כשהשם ברא את האדם, הוא צבר את תפרו מכל העולם. וכן, האדם מורכב מכל הכוחות של ההוויה. ואם ככה, יחסי גומלין, איזון אור חוזר, הוא משפיע על כל ההוויה. כי הוא בא מכל ההוויה. האדם. האדם יהודי, אדם גוי. אדם יהודי יותר. אבל גם אדם גוי. כשאנחנו אומרים, איפה אנחנו אומרים? איפה זה כתוב בתורה, במשנה, בגמרא? כתוב בספר הזוהר, מובא בספר נפש החיים, התחלת שער א', ושער ג', ד', הרבה הרבה חוזר. שהוא אומר, שלא יגיד אדם מידני ידל וחדל, מה אני כבר יכול לעשות בעולם? לא נכון. אתה יכול לעשות הרבה מאוד. כל אדם, הכי פשוט, הכי קטן, הכי דל וחדל. כן, מה אתה אומר? הראשונה הוא כשאנחנו אומרים, הוא בשיא הזה, הוא כשאנחנו אומרים. לא, לא, לא גמרנו את הפסקה הראשונה, רק חזרת, כתוב אנחנו משפיעים על העצמיות של העולם. אנחנו אומרים, שאלתי איפה אנחנו אומרים? נפש החיים. נראה אם יש מקורות בסוף. מפתחות. אנחנו אומרים, לדעת איפה אנחנו אומרים, איפה זה כתוב בתורה, במשנה, בגמרא, ש"ס פוסקים ראשונים אחרונים. אין. טוב, זה כתוב שם הרבה הרבה מאוד. זה לא המצאה של נפש החיים, זה בסוף. זה נקרא ההשקפה האחראית. אתה אחראי על כל העולם, על כל היקום, על כל ההוויה. אתה אחראי על עצמך, אבל גם על אשתך, וגם על הילדים, וגם על משפחה, וגם האומה. אתה אחראי על כל ההוויה. אתה פועל על כל ההוויה. בכל מילואה ובכל היקפה מתייחסת אליו מהעצמיות שאשר לעולם. מתייחסת אליו, למי? לאדם, יחס של שיעבוד וקבלת השפעה. ככה תאמר תורת הרזים, ספר הזוהר, ועוד מקובלים, מובא בנפש החיים. וביותינו אומרים ככה, הרינו גוזרים לומר שיש מזיגה עצמית בין הנשמתיות שהיא פועלת בעולם כולו
לנשמיותו של האדם. אז או שנשמיות זה מקום הנשמתיות, או שזה טעות. איפה זה בשמונה קבצים? יש לך חגים את זה, הנה? או שזה טעות דבוס, או זה טעות של הרב קוק, או שזה לא טעות, מה זה משנה? נשמיות, נשמתיות, לא, לא, לא. אותו דבר. מזיגה עצמית. מזיגה. ספר... מה? כתוב נשמיות. נשמיות, אותו דבר. מה ההבדל בנשמתיות ונשמיות? אין. מה זה מזיגה עצמית? מה זה מזיגה עצמית? יש בספר מילות ההיגיון לרמב"ם. אחדות מזגית, אסרות אחדות שכנית. אני מערבב סוכר במים, אחדות שכנית. מים מתוקים. אני לוקח חמצן ממם, ניתוץ, פלוק, מים. זה אחדות מזגית. אטום, H2O, מזגית. פה, אז יש אחדות שכנית. אני דוחף את הכוס, הזזתי, אני לחצתי על הכפתור, אבל זה לא שאני והכפתור והחשמל, אנחנו אחדות מזגית. אנחנו אחדות שכנית. אני שכן של הכפתור. איפה אתה יושב שם? תלחץ בבקשה על המעברר, תלחץ על המסוגלים. זה אחדות שכנית. אבל פה מדובר אחדות מזגית. אחדות שכנית היא, איך כתוב פה, חלקית וכולו. אתה לא חשמל, אתה לא כפתור, אתה לא מיזוג אוויר, אלא אתה יכול להשפיע חלקית. תלחץ, לחצתי, וזה לא פועל. טוב, תביא את המתקן. אבל אם זה אחדות מזגית עצמית, הכוונה מחובר, מאורג, מסורג, אחד, אתה מתרתן, זה אחדות מזגית. ככה זה צריך להיות. כשיש משבר בנישואין, זה אחדות שכנית. הם שכנים באותה דירה, מסתדרים ככה, אבל זה צריך להיות אחדות מזגית. היו לי בשר אחד. בשר זה לאו דווקא בשר. עצם עצמה היא בשר מבשרי, ובשרי אחד, וכו'. אומר רש"י, איך הם נהיים בשר אחד? הילד. הילד הוא באמת אחדות נזגית. יש לו עיניים של האבא, אוזניים של האמא, וזה איך נגיד, איך פה הגרילו את הבן אדם הזה. וזה גדל, אחדות. מזגית. ופלא כזה, וזה לא. אתה לא שבע מלהסתכל, אבל זה, אבל זה. אחדות מזגית. אז יש אחדות מזגית בנשמתיות האדם, בנשמתיות כל היום. זה נקרא השפעת האדם בעולם. אבל פי שהפרק שלנו נקרא החיות העולמית. החיות העולמית היא מן העולם אל האדם, וגם מן האדם אל העולם. מן השם אל האדם ומן האדם לעולם. למה? כי האדם והעולם הם דבר אחד. וכשאנו אומרים שאדם בהתעלותו, כשאומרים ששם השם נקרא עליו, יראים ממנו, שבעלי חיים וכוחות הטבע מוכנים לעובדו, אם אבני השדה בריתך וחיית השדה הושלמה לך, כשבני אדם חיים וחזקי מצח נחתם מפני עוד הצילות, שבנשמה מלאה חוכמה אלוקית וכבוד מוסר שדי ויראת שמיים, הכל מוליך אותנו למקום אחד שלא יש נשמה בודדת.
ידוע בהוויה כולה, אלא הכל מחובר מסורג וארוך. בעלי החיים נכנעים בפני האדם. לא באופן חיצוני. אם לא תתנהג יפה, תן לך מכות, מאלף את הסוס, את המס. לא. בעל החיים באופן טבעי רואה את האדם נכנע לפניו. למה? כי הוא רואה, הוא מרגיש את גדותו. איך כתוב? אמתך מורחם יחידכם איתן. אם אדם הוא במדרגה עליונה, לא כל אחד, אדם ששם השם נקרא עליו, נראים ממנו. נזרק דניאל גוב הריות, הריות נחתו מפנה. הם יראים ממנו שבעלי חיים וכוחות הטבע מוכנים לעבודו. אומר לשמן וידלוק, יאמר לחמץ וידלוק. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מתאים. גוזר על הטבע, גוזר על בעלי החיים, גוזר על העולם, ואיך הוא עושה את זה? כי הוא מחובר, הוא מקושר, הוא מאורג, הוא מסורג. זה ההשפעה הפנימית, מזגית. עם אבני השדה, בריתך. גם האבנים, ברית כרותה בין האדם והאבנים. יש שינויים באבנים. וחיית השדה הושלמה לך. הם עושים לך שלום. אבל זה נס. ודאי זה נס. אבל זה נס טבעי. זה סדר הוויה. כשבני אדם פראים וחזקי מעצח דרכתיים מבני הוד אצילות שמנשמה מהחוכמת אלוקים. וכבוד מוסר שדאי ברת שמיים. פרא. רואה אדם חכם וצדיק. מקבלים אחותנו. אז הכל מוליך אותנו למקום אחד. מסקנה אחת. שלא יש נשמה בודדת גרגירית גדועה בהוויה כולה. אדם הוא לא חי בבודדת, הוא מחובר ומקושר אל הכל. אל הכל מחובר מסורג וארוך. בהתחלה כתוב כשאנחנו אומרים כך תאמר תורת הרזים, פסקה שנייה, וכשאנחנו אומרים כך תאמר המציאות, לא צריך תורת הרזים. וכשהגודל מתבלט עוד יותר. הניצוצות הקטנים מתלבים. הכל שלבת אחת גדולה. וכל דבר הוא ניצוץ קטן. מרגישים הרגשה תמירית מעצמיותם. מי מרגישים? האבנים ובעלי חיים שיש כאן נשגב ונערץ. אחד שאל את הרב קוק באיגרות. איך אפשר לעבוד את השם בשמחה? זה לא נושא שאפשר לתנות עליו למחצב. אבל פתור ללא כלום, אני לא רוצה. אז בכל זאת אני אענה לך. יגידו לבן אדם, לא מי יודע מה הצדיק. אתה מוכן לעשות טובה להוויה כולה. ודאי, תעשה מצווה. אתה פועל על כל ההוויה כולה. אבל אני צריך להסביר את זה. לקרב אל השר. אתה פועל על... הנשמה שלך היא מחוברת העליונים. אז אתה פועל על העליונים. והעליונים מחוברים עם כל הנשמות. אז אתה פועל על כל הנשמות.
אורות קופסה מחתת פסקה חת. היא ההתגלות על דבר גודל ערכו של האדם, על השפעתו הגדולה בשיפת החיים שלו, בגודל רוחו, ברצונו והופעת שיחו, על ההוויה, על כל היש. זאת היא חטיבה מיוחדת לישראל. זאת אומרת, גם אצל הגויים יש השפעה, אבל הם לא מבינים. אנחנו מבינים. רחוק, רחוק מאוד, הוא העולם כולו מהכר הזו. הכל חושבים שאדם ביחס למציאות הוא רק פסיבי. הנה כתוב למעלה, מושפע. הוא רק פסיבי, ומנסים לבטל את הבחירה החופשית, ומדעי המוח, וביולוגיה, ופסיכולוגיה, ודטרמיניזם פסיכוסקסואלי, ולא יודע מה. מושפע ולא משפיע. אבל הקטנה הזו אין לה כל ערך באמת. ודאי שההערה הרוחנית שסגולה הרוחניות ההווייתית של עצמיות המציאות קשורה היא הרבה עם הידיעה בעצמה. אם אתה יודע, משפיע יותר, לא יודע משפיע פחות. מודעות. כל מה שאדם יודע יותר את ערכו, כך ערכו באמת גדול הוא. כל מה שיכיר יותר בשאיפת החיים, ששדרות ההוויה השונות מקבלות על ידי ההוויה המרכזית שלו, ככה תגדל עצמותה של ההשפעה הזו. מובן הדבר שידיעה כזאת היא אפשר לה שתהיה רק ידיעה בגרידה. טוב, עכשיו אני יודע. מהות החיים, הרצון, התמשכות הנשמתית, זה מהפכה פנימית באדם. צריכים להתקשר בקישור אורגן בידיעה זו, שזה ידיעה חיה באדם, שמהפך את כל אישיותו. בקישור זה צריך שיתהווה על ידי סגולה היסטורית ארוכה. זה לא לוקח, טוב, בסדר, נקדיש לזה 5 שנים, 10 שנים. לא, 2000 שנים. וזה הוא גם כן אחד מהדרכים שכנסת ישראל היא מצוינת בהם. ההתבגרות הנשמתית עד כדי ההפעלה על הוויה יצא לפועל בישראל בייחוד. המוסר הישראלי הוא לא רק מוסר אינדיבידואלי, ולא רק משפחתי ולאומי, ולא גם רק אנושי כללי, אבל שהכל תכלול בו, אלא בעיקרו הוא אלוקי. פועל על כל היקום, כל האור האלוקי והוויה, תורת השם בעולם, תורה שהיא המשכה של היצירה, לא פחות מזה. גדולה הכרה, גדולת הכרה זו היא מורשת ישראל מעולם, והיא גאוותם וזם עד עד. כלומר, מה שכתוב פה בסימן שין למחת זה רכוש רוחני של עם ישראל. הגויים לא מבינים את זה. הם חושבים שאדם הוא מושפע ולא משפיע. ואם לא היו בקרבם קווים יחוסים הנשגב הנערץ, לא היו מרגישים כלום. אם לא היו חיבורים, אדם לא היה גורם השפעה. אין אנו לפי זה דנים לומר. אנחנו לא דנים לומר, אנחנו לא אומרים שנשמת הבהמה קלה היא לגמרי. בהמה מתה. יש לעולם הבא, אין לעולם הבא. לא אמרנו שלא. היא לא קלה לגמרי. היא קלה, אבל לא לגמרי. זה מחלוקת גדולה. האם לבעלים ובהמות יש עולם הבא? האם יש השגחה פרטית על הבהמות או לא? רמב"ם מורה נבוכים ג' י"ז י"ח נ"א. רק בני אדם יש השגחה, שאר הנבראים הכל מקרה. וגם בני אדם, רק בני אדם חשובים. רלב"ג מלחמות השם ד' כנ"ל חינוך קס"ט וקמ"ה בני אדם. רבי עובדיה ספרנו ויקרא י"ג מ"ז כנ"ל. רד"ק מלאכים א' י"ג כ"ח כנ"ל. מאירי ברכות ל"ג עמוד ל"ג. עיקרים ג' י"ב רבי בחיי בן אשר. וירא י"ח י"ט
רדווד יסודי התורה א' ה', ועוד אחרונים רמב"ן במקום אחד אומר בני אדם, במקום אחר בשער הגמול גם בעלי חיים. סתירה ברמב"ן, תמיד אומרים סתירה ברמב"ם. מה זה אפליה? מה הרמב"ן לא מגיע לו גם איזה סתירה מדי פעם? וסתירה ברמב"ן. אז יש מקום ברמב"ן משמע גם בעלי חיים יש השגחה. וכן ירות דבש ב' דרוש ו' גם בעלי חיים, וגם שומר אמונים של האדמו"ר, שומר אמונים, האדמו"ר שומר אמונים, נו איך קראו לו? הרב רטה, הרב מישהו, לא הרטה אחר, בספר שלו השגחה פרטית. מה? רבי אהרון רטה. וכן אלשיך על ספר יוב למתת. אף הגבי שיש מקומות שהוא אומר דברים אחרים. יש השגחה פרטית על בעלי חיים. יש שיטת ביניים. יש השגחה פרטית על בעלי חיים, כשזה נוגע לאדם. וימן אלוהים את הדג. השגחה פרטית. אבל זה בשביל האדם. רדק מלאכים א' י' ח' א' י' ג' כ' ח' תהילים ק' מ' י' ז' שומר אמונים קדמון לרבי יוסף יחגס ב' כ' א' לגבי השגחה, השגחה מסוג א' מסוג ב' מסוג ד' רדל על פירוש של בראשית רבה עין ת' מה? חלקת מעניינת. רסג אמונות ודעות ג' אין טענה על הריגתם, מותר להרוג בעלי חיים ולאכול אותם וזה, אבל מכל מקום יקבלו שכרם כגמול על צער שחיטתה. משמע השגחה פרטית. אבל בשביל הרב קפה חולק, לא הבנת את הרסג, בסדר? לא הבנת, אבל ככה משמע בחוץ. זן מקרני רעימים ועד ביצי קינים, אז יש השגחה פרטית. לא, יאמר הרמב״ם, יש השגחה כללית על בעלי חיים, כדי שהמין לא יחלה. זה בשבת קובזיין בית רשבי ראה צייד ציפורים, הוא שמע בת קול דימוס, והציפור ניצל. הציפור הזה ניצל, הוא שמע דימוס. יגידו זה משל. איפה זה? ירושלמי שבת יוטט א', מובא מובא בתוספות עבוד הזרת את זה נמוד בית דיבור המטריל דימוס, ובבראשית רבה אין תד השלמה שהוא שם ספיקולה נלכדה. בראשית רבה יוד אין כל עשב ועשב שאין לו מזל ברקיע שמכה אותו ואומר לו גדל. לא, זה משל. רבי יוחנן כי אבי חזי שלח ציפור אמר משפטך תהום רבה, השלח עושה משפט בתום רבה, רש"י לשפוט ולעשות נקמתן בדגת הים להמית המזומנים למות. הדג הזה מגיע לו למות. נוח באו אל התיבה בעלי חיים שלא חטאו, נכון?
מה שני? מה אתה רואה? השגחה? מה? המשך הפסוק, אדם רואה מה קשי השם. אבל זה אפשר לומר, אדם פרטי, בהמה המין. כל אחד כפי עניין. סיכום הבלגן הזה. יש לי עוד דברים. שומר אמונים קדמון של רבי יוסף ירגס. השגחה הראשונה היא השגחה כוללת לכל מיני הנבראים שבעולם הזה, שאינם בעלי גמול. הוא שלושה סוגים, בעל חי, צומח ודומם, וכל אחד מהסוגים נחלק במינים רבים כנודע. מיני אופן השגחתם הוא על ידי השרים המופקדים על כל אחד מהמינים, כמו השם הוא חזל בסוג ידת הרוגות שמיים וכולו. מזל מלמעלה, מקבלים שפע נגתן, זה סוד פרקי שירה, כל אחד מהשרים קצוות השפע, ייתן השכר, השר ומינהו, חוכמה ומדע טבעי, לכן צורכי קיום מינה. זה לא אישי, זה טבעי. לא יושגחו על פרטי עניינים כאלה, לפי שהמכוון מהם יושג במיניהם לבד. ואין צורך שתהיה השגחה על אישיהם. לכן כל עניין אישיהם הוא במקרה גמור, לא בגזרת השם ידבר. כן, כך אומר רבי יוסף ירגס, בעל שומר אמונים קדמון. האדמו"ר האמצעי. אמנם באמת השגחת אלוקים הוא על כל הברואים וגם על הצומח ודומם, שהרי נותן לחם לכל בשר, בחסדו זו מפרנס מקרני רמים עד ביצי קינים, למצוא להם טרף מזונם, וגם על על הערים, וכל צומח ודומם כמו חלקה אחת תימטר. אם כי הנור האמצעי השגחה פרטית על כל בעל חיים, על כל זמח. רבי פנחס מקוריץ, שאדם צריך להאמין שאפילו קש המונח בארץ הוא בגזרת השם יתברך, שגזר להיות שם עם הקצוות לכאן ולכאן, בסוד הגלגול. תלמיד המגיד מבזר יצחק מנחם מביא טפסק מתרעם עלינו השם, יפיג ליבם מלהאמין השגחה פרטית כזו, שאין שום עשב יבש ונעקר, אין שום אבן נזרק כי מזמן מקום הראוי, אין שום תנועה גדולה וקטנה מן הצמצום הראשון עד שפל המדרגות שבארץ מתחת לארץ, הכל מאיתו יברך. רבי חיים מצאנץ, דברי חיים. אי אפשר לשום נברא להיות, לחיות בלתי שיבורא כל עולמים, מחיה וזן אותו בכל בשגחה. הגם שהרמב״ם דעה אחרת לא בזה, אבל באמת אפילו ציפור לא ניצוד בלתי השגחה מלמעלה. מביא מהגמרא. רבי חיים אלעזר מוקאץ', אדמור ממוקאץ'. אסור ללמוד ולדעת השיטה הנוגדת היא שיטתו הברורה של הבעל שם טוב. אסור לזרוק. ולכן על אף שיעץ לשואלו שישאל את פיו בדבר לימוד הקבלה, ללמוד תחילה בספר שומר אמונים, כדי שלא יבוא בתפיסת מחשבת צורה גשמית כל דהו, בכל זאת הזהירו שבעניין ההשגחות יש לדלג עליו, אסור לקרות בו. הוא מסכים, ספר שומר אמונים קדמון, אבל מה שהוא מדבר על ההשגחה, לדלג. מחלוקת.
נשאל הרב קוק. מובא באוצרות הראייה הערות על מורה נבוכים. ולמה שלא תהיה השגחה פרטית על בעלי חיים? הרי אדם, הוא מחויב בהשגחה פרטית על בעלי חיים? כן, נכון. אתה חייב לתת לו לאכול. אתה חייב לתת לו לאכול לפני שאתה אוכל. אסור לתת לבעל חיים שאתה לא אחראי עליו, גזירה משום מוקצה. אבל אם אתה אחראי עליו, אתה חייב לתת לו לאכול. אם כן, אתה, אדם, מצווה בהשגחה פרטית על כל בעל חיים. משה רבינו היה נותן לזקנים העשב הזה ולזה מהעשב הזה ולזה מהעשב הזה, ופעם נעלם הגדי ורץ אחריו ואמר היית צמא, סליחה גדי. אם כן, האדם יש לו השגחה פרטית, רק הקדוש ברוך הוא אין לו השגחה פרטית. הרי צריך ללמוד מידותינו ממידות הקדוש ברוך הוא, אז זה לא ייתכן שלנו יש מידה ואין לו. קושיית הרב קוק, תירוץ: בעלי חיים לא זקוקים להשגחה פרטית, כי כל הכלבים אותו דבר, כל החתולים אותו דבר, כל הגדיים אותו דבר. אבל בי שאם תשאל בעל כלב, יגיד הכלב שלי הוא מיוחד. בסדר, ודאי, כל אחד במיוחד, במיוחד עזית הכלבה הצנחנית של מותגו. בסדר, אבל בגדול הם אותו דבר. זה לא כמו בן אדם שהוא קצת דומה, הרבה שונה, בעלי חיים. אבל אומר הרב קוק, אם ייווצר מצב שבעל חיים זקוק להשגחה פרטית, השם ייתן לו השגחה פרטית. גם לרמב״ם. אלא על פי רוב זה לא נצרך, כי אפשר לגדל אותם בשלשות, כולם אותו דבר, עדר, מנטליות עדר, עדר המודום, המודום קדימה צד עדר. אבל בי שפגשתי רועי צאן, הם מכירים כל אחד בכל. אומרת לי הבת שלי, הייתה רועה צאן, גם החתן שלי רועי צאן. שם הם נפגשו, כזה רומנטי, הרועה והרועה. אף על פי שהרועה פגש את הרועה ואמר מה שלומך, אז הכלב של הרועה עשה לרועה סתם. אבל פה זה בסדר, התחתנו. זאת אומרת, אתה רואה את הגדי הזה, הוא לא ממושמע, הכלב מחזיר אותו בורח, יש לו חסך רגשי. כי כשהוא נולד, אמא שלו הייתה חולה ולא השקיעה בו, אז יש לו חסך רגשי, לכן זה מתגלה בהפרעה נפשית. יודעים דברים הרואים. אז יש לו, אז לכן היא אומרת, הוא היפראקטיבי. הפרעה נפשית. רואים. אבל על פי רוב אין להם הפרעה נפשית, אבל יש הפרעה. אז זה לא יכול להיות שהרועה הוא צריך לדאוג לכל אחד, הוא לא. תשובה אומר הרב קוק, כללית לא צריך, אופן רוצה דופן צריך. אבל פה יש תשובה אחרת לגמרי. יש לו גמול, לא מכוח עצמו, מכוח חיבורו אל האדם. אז יש לו גמול. לפי זה דנים לומר שנשמת הבהמה, אין אנו לפי זה דנים לומר שנשמת הבהמה קלה היא לגמרי. לא, היא לא קלה לגמרי. לפי הקישור של בעל חיים אל האדם, שהאדם כולל את כל ההוויה בתוכו, ולא שאורחים שבדומם הוא נרדם. זה לא נרדם. בתוך האטום האלקטרונים רצים לכל הכיוונים, היפראקטיביים, ובצומח שבדומם הוא נרדם, אורחים הוא נרדם. אמנם הוא רץ בכל הכיוונים, בסך הכל די רגוע הדומם.
הוא בצומח נאור קצת, הוא בחי יותר מעט, הוא דבר קרוע. אור החיים הוא לא דבר קרוע מגודל הכל, אלא הכל הולך ומצטרף, ועץ החיים גדול ונשגב הוא. עץ החיים, החיות האלוקית, החיות העולמית, החיות שמרוכזת באדם. אף שפיר ואין וסגי תחתוי ותתלל חיות ברה וצפרי שמיה. דניאל דלת י"ח, נבוכדנצר. אף ענפו שפיר נאה, ואין ופריו סגי הרבה, תחתוי תתלל, תחתיו יש צל, תללותה, חיפת ברה וציפורי שמיה. הכל הכל נכלל, הגלגל הגדול של החיים, של האושר והטוב, זרוע הוא על כל גדותיו. כוכבים מהירים גדולים וקטנים לרבי רבבות אין קץ, וסדר נעלם ומשטר ויחס נפלא ביניהם נמצא. יש לפי כוכבים שנצפים בעין טלסקופית, יש רבבה מיליארד מיליארד, ומחוברים יחד. החוכמה הגדולה שזקוקים אנו לגדולה מוחלטת, שהוד אלוקים מיוחס לנו, והוא כולל את הכל, והיחס בכל הרחב, הכל קשור לכל, והאדם הוא מרכז הוויה, הכל קשור לו והוא קשור לכל, בחיבתו, ברצתו, בחידור הבנתו, בהתפעלות החיים הרוחניים מיוקר ערכו שלמעלה, מכל הגה של ערך שמתבטא. אתה לא יכול לבטא, אתה לא יכול להסביר, אתה לא יכול לתפוס את האחדות העצומה הזאת שביקום, של יראה ושל אהבה, של סילוד ושל חרדה, גם הדומם. ולכן יש מצוות על הדומם, להפריש תרומות ומעשרות, ודע מה אכפת לו, מה זה אבל להפריש תרומות ומעשרות וזה, וזה סתם צמח. לא נכון, יש רוח חיים בתפארת של עשיו מחמיר, כיצד מעשרים את המלח, זה כבר חומר. הוא אוהב, איך קוראים לזה בימינו, לקדש את החול. שב בשקט, קדש את עצמך, לקדש את החול. בתפארת של עבודת שמיים, של יראה ושל אהבה, של סילוד ושל חרדה, וכל מה ששם השם נקרא עליו, הכל עולה בסדר שלם ומחותר. על הפסקה הזאת נאמר גם הפסקות האחרות. מה זה הכוונה התפעלות חיים רוחניים שלמעלה מכל הגה של ערך שמתבטא. כן, מה אתה רוצה לשאול? אני לא יודעת את המשפט בשורה השלישית, החוכמה הגדולה שקוראים לנו לגדולה מוחלטת, שעוד אלוקים מיוחס לנו. עוד אלוקים מיוחס לנו, לאדם, כי החיות האלוקית זורמת בכל היש, אבל האדם הוא מרכז היש, אז עוד אלוקים זורם מן האדם אל כל היש, אם האדם הוא מסוגל, אם יש שם השם נקרא עליו. אבל גם האדם הפשוט הוא יכול, אבל האדם הפשוט זה לא בדיוק שכל ההוויה נכנעת אליו כשהוא נותן פקודה. טוב, עשינו טיול אצל בעלי חיים. מה זה החוכמה הגדולה? מה זה החוכמה הגדולה? החוכמה הגדולה שזקוקים אנו לגדולה מוחלטת. החוכמה הגדולה הזאת, מה שהסברנו פה זה חוכמה גדולה, זה חוכמה עמוקה שקראנו בספר אורות, מיוחדת עם ישראל. תם ונשלם, זמנית, שבח לאל בורא עולם, אשרינו שזכינו. אני אתחיל לומר שפעם הרבה יותר חיוב.
הייתי בטיול? פעם הייתי בטיול ו... בקשר למה? לא זוכר. אמרתי שזה פעם הייתי בטיול? אולי, אני לא זוכר. לא זוכר מה שרציתי לספר. טוב, אשרינו וזכינו.